שוק הכרמל, הנה הרחוב של שוק הכרמל. בילדותי, באחד הימים שהייתי עדיין בישיבה בלוד, הנה זה רחוב אלנבי. נכנסתי פה לראות סרט בקולנוע שהיה פעם פה, זה היה קולנוע אלנבי. פה ראיתי את הסרט מרגלים מתחילים. הנה, תראו מה קרה לקולנוע, נגמר. אין, נגמר הקולנוע. נמצא עכשיו ברחוב שינקל, המדובר. יש פה גם מסעדות יפות. אני באמת לא מבין מה כל הבגדיר מהרחוב הזה. ממש לא מבין. אבל נראה, נתחיל לעקוב פה אחרי כמה רצפים יפים. לא שזה מה שעכשיו אתם רואים, זה מה שהתכוונתי, אבל היא לא במסעדה יפה. בסדר, לא נורא. הנה, עשינו סיבוב שלם. אני לא רוצה להזכיר לך, אבל לא מאמין את הבא. הצטערתי להתאכזב רחוב שינקין, במילים שלי אני אגדיר אותו. צנתוך, התאכזבות נוראית, מאוכזב לגמרי. סתם מנפחים את השם הזה, צנתוך, אז שוק הכרמל יותר יפה. שוק הכרמל. זה נחלת בנימין, המדרחוב. כאן זה בוטינורה. זה רחוב השושנר, הנה רחוב פחות ששת. מה, אני צוחק? זה בעצם רחוב שם יותר יפה. צ'רניחובסקי.